תראו, אני רוצה לטעון את הדבר הבא. טבעונים לא משנים את העולם. זה מה שאני רוצה לטעון. אקטיביסטים משנים את העולם. זה ככה, באמת, כל טבעונים מציל אלפי בעלי חיים במהלך החיים שלו, אבל כל אקטיביסט מציל כמות בלתי ידועה, זה יכול להגיע גם למאות מיליונים. אין סוף למה שיכול לעשות אקטיביסט. אתם מכירים את המונח הזה, טבעון הולדת. שמעתם על זה? נכון? כאילו לפני כמה שנים נהייתי טבעוני? מישהו מכיר את המושג אקטיב הולדת? הוא יותר חשוב, לדעתי לפחות. טבעונות זה הבסיס. הבסיס זה לא לפגוע בעצמי, אבל מבחינת בעלי החיים, המשמעות של אקטיביזם הוא לא דומה בכלל למשמעות של טבעונות. זה בכמה סדרי גודל יותר. ואני מקווה שבסוף ההרצאה הזאת, אני אצליח לשכנע אתכם שכל אחד מכם, כל אחד, יכול להיות אקטיביסט, ואקטיביסט אפקטיבי ומשמעותי מאוד, באיזה תחום שלא תרצו, ובאיזה תחום שאתם תחשבו שהוא הכי חשוב. הציטוט הידוע הזה של ג'ורג' ברנרד שו, החטא החמור ביותר כלפי בעלי החיים אינו השנאה, אלא האדישות לגורלם. כלומר, הוא רוצה שנצא מהאדישות, לצאת מהאדישות עם כל הכבוד לטבעונות, ויש כבוד, זה לא טבעונות. לצאת מהאדישות זה אקטיביזם, זה לעשות משהו. טבעונות היא אימנות מלעשות משהו, אימנות מפגיעה קשה מאוד בבעלי חיים. אז אני רוצה בקצרה קצת להתחבר גם להרצאה של חן כהן ולגעת בכמה נקודות שונות לגבי אקטיביזם. אני אתן לכם כמה דוגמאות יפות לדעתי לפחות מאקטיביזם מעניין בעולם. אז תסתכלו על השקף הזה למשל. מצד שמאל שם תוכנית בישול. אתם רואים שני מנחים אפרו-אמריקאים שעושים תוכנית בישול טבעונית ופונים לקהל קצת שונה ממה שאנחנו רגילים אליו. אנחנו יודעים גם בתנועה העולמית וגם בישראל שהאמת שאנחנו נוטים לפנות יותר לקהל משכיל, לבן, עשיר, כאן הם פונים לקהל שונה לגמרי. תסתכלו על הקצב הטבעוני מצד ימין, זה בחור ממינסוטה שפתח קצבייה טבעונית, שכל הבשר בטבעוני לחלוטין. מצד שמאל למטה אנחנו רואים מזון טבעוני חינם לעניים. יש כל מיני פרויקטים בעולם שמקדמים מזון טבעוני חינם לאנשים עניים, חלקם גרים ברחוב. אקטיביזם כלכלי. חשבתם פעם על זה שאתם נגיד לא מוכנים לשלם עבור בשר, נכון? לא תיכנסו ותקנו סטייק, לא תתרמו כסף לחברה שפוגעת בבעלי חיים, אבל הכסף של הפנסיה שלכם יכול להיות שהוא פוגע בהרבה מאוד בעלי חיים, כי הוא מושקע, שאני יודע איפה, נכון? אני לא יודע איפה הכסף של הפנסיה שלי מושקע. אז יש כל מיני יוזמות שגם תשמעו עליהם היום, לא היום, סליחה, מחר, בהמשך הקונגרס, לכל מיני תוכניות פנסיה לטבעונים, לאנשים שלא רוצים לפגוע בבעלי חיים, שיגרמו לכך שהכסף שלנו לא ישחק בחברות של בשר או חברות של אור או חברות של פוגעות בבעלי חיים. זה דבר מאוד דרמטי, מאוד דרמטי. תחשבו על זה שאם הכסף שלי הולך לחברות שפוגעות בבעלי חיים, קצת כמו לאכול בשר מבחינת ההשפעה של זה. אתם רואים שם מצד שמאל קרן השקעות טבעונית, Clear Current Capital, קרן השקעות טבעונית שקמה בארצות הברית, והיא משקיעה אך ורק בחברות שטובות לבעלי חיים. בעיקר בשר מתורבת, clean meat, בשר נקי, כלומר בשר שגודל בלי לשחוט בעלי חיים, ובשר מהצומח. יש היום חברות מדהימות שמייצרות דברים דומים מאוד לבשר, מצמחים בלבד. אז זו קרן שמשקיעה אך ורק בזה. עכשיו זה נכון, וכן הראה נתונים מאוד יפים על הגדילה בהשקעות, ביל גייטס משקיע, ריצ'רד ברנסון משקיע בכל מיני חברות כאלה, ועדיין אני רוצה לתת פה נתון קטן ומעניין. הכסף שהושקע בשיפוט של הבימה יותר גדול מכל הכסף שמושקע בעולם בבשר מתורבת. טוב, אני הייתי בהבימה לפני השיפוץ ואחרי השיפוץ, וזה מהפך מטורף בחיים שלי, אבל לא באמת. כן, לא באמת, זה פחות או יותר נראה אותו דבר. השיפוץ הזה עלה, אני חושב, קרוב ל-200 מיליון שקל, משהו כזה. זה יותר מכל הכסף שמושקע בעולם בחברות של בשר מתורבת ואלה חברות שיכולות לשנות את פני כדור הארץ מאיכשהו נראה מהחלל. כי תעשיית הבשר הורסת משהו כמו שליש מהשטח היבשתי של כדור הארץ שלא מכוסה בקרחונים. זה מטורף לגמרי, ועדיין הסכומים שמושקעים היום בבשר מתורבת הם קטנים מאוד עולמית, מאוד. זה לא איזשהו מאמץ עולמי. שמעתי לא מזמן על איזושהי יוזמה ליצור מטבע קריפטוגרפי, שזה אומר כמו הביטקוין, כן, מטבע מבוסס טכנולוגיית בלוקצ'יין,
שאין לי מושג מה זה בלוקצ'יין, אבל זה נשמע לי טוב, משהו שאני רוצה להיות גם חלק מהם, טכנולוגיית בלוקצ'יין. אז המטבע הקריפטוגרפי הזה, ויגן קוין, הוא מטבע שלא ייסחר, אני מניח שהוא יכול ליצור מצב שבו בעצם הכסף שהוא עבר לא יועבר לדברים שאנחנו לא רוצים, כמו פגיעה בבעלי חיים. תראו, זה בסך הכל איזושהי יוזמה שקראתי עליה באינטרנט. אין לי מושג עד כמה רצינית, עד כמה היא טובה, אבל זה מאוד מעניין. זה נשמע לי פורץ דרך. ממש פורץ דרך ומעניין. והייתה פעם גם איזושהי יוזמה לעשות יד שתיים טבעוני. כשהרעיון הוא בעצם להגדיל את המסחר בין טבעונים, בין אנשים שלא פוגעים בבעלי חיים, כי שוב, בסוף, אם אני קונה משהו מטבעוני אחר, לא משנה שזה לא קשור בכלל לנושא, זה גם יכול להיות דירה, אני יודע שהוא לא ישתמש בכסף הזה אחר כך לפתוח סטקייה. יש לזה משמעות. בסוף כסף מסובב את העולם, ואנחנו צריכים לוודא שהכסף שלנו, בכל מיני דרכים, לא מגיע לחברות שפוגעות בבעלי חיים. יש עמותה בלונדון שנקראת The Kohler Foundation, ג'רמי קולר, הוא בחור מאוד מאוד עשיר, טבעוני, שגר בלונדון, והוא פועל בקרב משקיעים. הוא מנסה לשכנע משקיעים, לא להשקיע משקיעים גדולים, לא להשקיע בחברות שמתעללות ופוקעות בבעלי חיים. אבל המטרה האמיתית שלו לטווח החוק היא להגיע למצב שבו הדבר הזה, תראו, יש מה שנקרא PRI, זה Principle for Responsible Investment. זה אלה שהם, איזה שהם קריטריונים שנתמכים על ידי האום, זה בעצם רשת של משקיעים בכל העולם, שקבעו איזה שהם קריטריונים שהאום תומך בהם, שאומרים, אנחנו לא משקיעים בחברות שפוגעות בסביבה בצורה מאוד קיצונית, שפוגעות באנשים, שאין להם מנהל תקין, וג'רמי קולר רוצה להכניס אל ה-PRI הזה, Principle for Responsible Investment, גם אי השקעה בחברות שפוגעות בבעלי חיים, ובמיוחד חברות בשר. והדבר הזה, ה-Principle for Responsible Investment, זה נשמע איזה משהו כזה שולי, נכון? בטח לא שמעתם על זה, אבל באוגוסט 2017 היו יותר מ-1,750 חותמים על הפרינציפל, על העקרונות האלה, והם מייצגים סכום של מעל 70 טריליון דולר. מעל 70 טריליון דולר שמשקיעים שמחויבים לעקרונות האלה. ג'רמי קולר רוצה להכניס לעקרונות האלה גם אי השקעה בחברות שפוגעות בבעלי חיים, בראש ובראשונה חברות בשר. טכנולוגיה ומדע. יש הרבה מאוד חידושים טכנולוגיים למען בעלי חיים. אני חושב שזה אחד הדברים היותר דרמטיים שיכולים להיות game changer, משנה משחק. ביניהם למשל, יש חברה שקוראים לה Fillness Foods, שמפתחת דגים מתורבתים. כלומר, בשר דג, לא דגים, סליחה, אלא בשר דג מתורבת. נקי, בלי להרוג בעלי חיים. יש טכנולוגיה שמנסה לזהות פיתוח של טכנולוגיה, את מין העובר בביצה, הרבה הרבה לפני שהביצה בוקעת, כך שלא יוולדו הפוכים סחרים בתעשיית הביצים. אגב, לא כולם אוהבים את הטכנולוגיה הזאת, יש פעילים וטבעונים שלא אוהבים את זה, לא חושבים שזה דבר טוב, אבל בכל מקרה, זה דבר שיכול למנוע הרג של הרבה מאוד הפוכים סחרים בתעשיית הביצים. חלופות ל-TNR, TNR, Trap Neuter Return, זו השיטה העיקרית שהיום מעקרים ומסרסים חתולים, כלומר, תופסים את החתול, מעקרים ומסרסים אותו ומחזירים אותו לאותו מקום. זו שיטה ש... אם עושים אותה נכון, אז היא יכולה להיות אפקטיבית, אבל היא עולה הרבה כסף והרבה משאבים יחסית, והם מנסים לפתח כל מיני חלופות לא כירורגיות בשביל לשלוט על אוכלוסייה של חתולים, למנוע התרבות יתר שלהם, מה שגורם לכך שהרבה מאוד חתולים מתים בגיל מאוד צעיר. והטכנולוגיות האלה יכולות להיות פורצות דרך. ו-Wild Animal Suffering Research. Wild Animal Suffering, תחום שאני קורא עליו די הרבה בשנים האחרונות, אני חושב שהוא מאוד חשוב, אבל פחות מכירים אותו בקהילה. זה סבל של חיות בר בגלל נסיבות טבעיות. רוב בעלי החיים הסנטיינטיים, כלומר החשים והמרגישים בחברה, בעולם, הם לא חיות משק, הם חיות בר. מבחינה מספרית, רוב בעלי החיים בעולם נמצאים בבר, לא במשקים, והם סובלים שם בצורה מאוד קשה מכל מיני דברים, ויש כל מיני מחקרים שמנסים לצמצם את הסבל הזה, ולא בזמן קם איזשהו מכון שעושה את זה, זה נקרא Wild Animal Suffering Research. אז הבאתי לכם כל מיני דוגמאות לאקטיביזם, חלקו אולי אפקטיבי, חלקו אולי לא אפקטיבי, פורץ דרך, פחות פורץ דרך. אני חושב שזה דוגמאות די מעניינות יחסית לדברים חדשניים שאנשים עושים בעולם, ואני הרבה פעמים שואל את עצמי באמת מה הכי אפקטיבי או במה כדאי יותר להשקיע. ואחד הדברים שאני נעזר בהם זה מה שנקרא חוק התפוקה השולית הפוחתת. זה איזשהו חוק בכלכלה שאומר בעצם את הדבר הבא, ככל שאני משקיע יותר, שם תשומה גדולה יותר ומייצר עוד יחידה של מוצר, ככה הרווח שלי קטן, לא גדל, קטן. למה אני מתכוון? תחשבו נגיד על
איזשהו עציץ שאתם משקים אותו. נגיד ש... סליחה, נגיד שאתם משקים איזשהו עציץ, הטיפה הראשונה של המים יכולה לגרום לעציץ הזה לצמוח, להציל אותו. מה קורה בטיפה האלף? יכול להיות שזה כבר יותר מדי, העציץ אין לו מה לעשות עם כמות המים הזאת. בדומה לזה, תחשבו על האכלה של חתולי רחוב. הגרגיר אוכל הראשון יכול להציל את החתול מרעב. הגרגיר האלף, אולי זה סתם כבר הולך לחתול שנהיה יותר ויותר שמן. התיאוריה הזאת באה הרבה מחקלאות. אם אני עכשיו חקלאי שמגדל קילו של חיטה, בקילו הראשון אני אקח את העובד הכי טוב שלי, נכון? קילו הראשון של החיטה שאני צריך לגדל, אני אקח את חלקת האדמה הכי טובה שלי. מה יקרה בקילו האלף? אני אקח עובד קצת פחות טוב, אני אקח את החלקה קצת פחות טובה, וגם אם אני עמותה שעכשיו מייצרת סרטוני וידאו, בוידאו הראשון שאני אצטרך לייצר, אני אקח את העורך וידאו הכי תותח שיש לי, הכי טוב, מה יקרה בוידאו החמישי? כלומר, אני בעצם מנסה לחפש מה שנקרא לקונות, חללים. איפה יש מקומות שבהם יש עדיין מדבר או יש מעט מאוד פעילות, מתוך הנחה שהמקומות האלה יכולים להיות יותר אפקטיביים ויותר חשובים. עכשיו, ברור שזה כלל שהוא לא תמיד עובד, וזה לא, אין פה איזה משהו שהוא תורה מסיני. אבל אני חושב שזה משהו שיכול לעזור לנו לפעמים. איפה אין פעילות? אם עכשיו יש 46 לוביסטים בכנסת שפועלים למען בעלי חיים, הלוביסט ה-47 הוא מאוד מאוד חשוב, אבל הוא קצת פחות חשוב מהלוביסט הראשון למען בעלי חיים, ושניהם עולים אותו דבר. נגיד ששניהם עולים 100,000 שקל לשנה, תחשבו על זה. הראשון וה-46, הבדל גדול מאוד בתפוקה. אם הם זהים בכישורים שלהם ובביצועים שלהם. אבל עדיין, הכסף אותו דבר, אבל התפוקה שונה לגמרי. וכשאנחנו מדברים על הלקונות, על החללים האלה, איפה עדיין כף רגלו של טבעוני אקטיביסט לא דרכה, בואו נקרא לזה ככה, אז אנחנו מדברים גם על מקומות שבהם לא עשו דברים בכלל, וגם על מקומות שבהם עשו דברים, אבל מעט, מעט מאוד. ואם תשאלו אותי באופן אישי, הלקונה הכי גדולה, הכי גדולה, זה כסף. כסף. זאת הלקונה הכי גדולה בתנועה לזכויות בעלי חיים. אז גל מנקס הזכיר פה הרבה מההישגים המדהימים של התנועה, ודברים שעשינו פה בשנים האחרונות, ופעילים מארצות הברית ומקומות אחרים שאני מדבר איתם, לא מבינים בכלל איך יכול להיות שעשינו דברים כאלה עם תקציבים כמעט אפסיים. ממש כמעט אפסיים. והעובדה שעשינו את זה עם תקציבים כל כך קטנים לא אומרת שכסף לא חשוב, רק אומרת שאנחנו יכולים לעשות פי אלף יותר מזה. בערך פי אלף, אולי פי 10,000, עם תקציבים יותר גדולים. אלה דוגמאות, השקף הזה זה דוגמאות לכל מיני פעולות או אקטיביזם שלדעתי לפחות יש בהם איזושהי לקונה. הראשונה זה מתפקדים למפלגות. אני חושב שיש צורך מאוד מאוד גדול לפקוד אלפי אנשים למפלגות הגדולות, ידברו על זה קצת מחר בפאנל פוליטיקה שיהיה כאן, בשביל להשפיע ומה שנקרא לתפוס את חברי הכנסת בביצים. כי המתפקדים הם אלה שבוחרים בסוף את הרשימות לכנסת של המפלגות שלהם יש פריימריז פתוחים. ואם אנחנו נתפקד באלפינו למפלגות הגדולות, אנחנו נוכל להשפיע מבפנים בגדול, ואף אחד לא עושה את זה היום. לא מתפקדים. אני חושב שחבל מאוד, וזה דבר משמעותי. לכו, תתפקדו למפלגות. אגב, יש 4 מפלגות בסך הכל שיש להם פריימריז פתוחים, כלומר, אם אתם מתפקדים, אתם משפיעים, אתם יכולים להתפקד למשל, יש עתיד שיהיה יאיר לפיד, אבל לא תהיה משמעות ההתפקדות הזאת, כי אתם לא יכולים לבחור את הרשימה, מי שבוחר אותה זה פחות או יותר יאיר לפיד, אבל העבודה, הליכוד, מרץ והבית היהודי, המפלגות שבהם יש פריימריז פתוחים, ומתפקדים משפיעים. תודה רבה. הלוואות לעסקים טבעונים קטנים, קרן הלוואות לעסקים טבעונים קטנים, גם נראה לי איזשהו רעיון, בסך הכל די מעניין. יש עוד מהפכות מוניציפליות, נכון מאוד, וגם שם זה מאוד משמעותי. ואדריכלות נוף, רעיון קצת מוזר אולי, אבל תחשבו על זה שיש אדריכלי נוף, שמה הם עושים אדריכלי נוף? הם אנשים שמנסים לעצב את המרחב האורבני, נכון? איפה יהיה פארק, איפה יהיה בניין מאוד גבוה, איפה יהיה כביש, אבל הם עושים את זה אך ורק מתוך המחשבה מה טוב לבעלי החיים האנושיים באותו מקום. אבל רוב בעלי החיים גם בעיר הם בעלי חיים לא אנושיים. ציפורים, חתולים, מחרסמים, זוחלים, אף אחד לא חושב עליהם בכלל. אז לדעתי לפחות יש חשיבות גדולה להתחיל לפתח את התחום הזה של אדריכלות נוף, שרואה את כל בעלי החיים הסנטיאנטיים בסביבה האורבנית, ואנחנו יודעים שהעולם שלנו נעשה הרבה יותר אורבני, זה הרבה יותר עולם שבו הסביבה מעוצבת על ידי האדם, והיא לא איזו סביבה טבעית פראית. ואיזה עוד דברים יש? כל הזמן לחשוב איזה עוד דברים יש.
וכפי שאמרתי לכם, הלקונה לדעתי הגדולה ביותר בתחום הזה של בעלי חיים, זה באמת כסף. זה כסף וזה תקציבים, כי העמותות והארגונים והפעילים עובדים עם תקציבים כמעט אפסיים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה שראיתי באיזושהי הרצאה על נושא דומה. נגיד שהמחירים של המזון עולים, רק של המזון הטבעוני, ואתם צריכים לשלם 10 שקל כל יום יותר בשביל להישאר טבעונים. אחרת פשוט אין לכם מה לאכול. 10 שקל ביום, עכשיו זה 3,500 שקל בשנה. זה לא כל כך מעט. בבקשה תרימו את היד, כל מי שמשלם את הסכום הזה בשביל להישאר טבעוני. וואו, כולם. אוקיי. עכשיו בבקשה ירימו את היד האנשים שתרמו בשנה האחרונה 3,500 שקל למען עמותות למען בעלי חיים, ארגונים למען בעלי חיים, בעיקר חיות משק, בוא נגיד. קצת פחות, נכון? הרבה, הרבה, הרבה פחות. אבל תחשבו על זה שאם הייתם מוכנים לשלם 3,500 שקל בשביל להישאר טבעונים, 3,500 שקל שלכם בשנה, שזה המון כסף, אני חלילה לא עושה, זה המון כסף, אבל 3,500 שקל שלכם בשנה יכול להציל הרבה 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 יותר בעלי חיים בתרומה, מאשר רק אם אתם הייתם נשארים טבעונים. הרבה יותר בעלי חיים, בכמה סדרי גודל. תראו, יש גוף שנקרא Animal Charity Evaluators, והם עושים כל מיני הערכות של תרומות, מה התרומה הכי אפקטיבית, לאיזה ארגונים כדאי לתרום וכן הלאה, בעיקר של עמותות בארצות הברית, פחות בעולם. עכשיו, אני לא בא לטעון כמובן שהמחקרים שלהם זה מדע מדויק טהור, אפשר מאוד להתווכח על זה, כל עניין של מתודולוגיה, אבל הם עושים איזושהי מערכות של כמה בעלי חיים, אתם רואים את זה בגרף, כמה בעלי חיים תרומה של $1,000, 3,500 שקל, תציל. הם הגיעו לאיזושהי הערכה שתרומה של $1,000 לעמותות אפקטיביות, שיש להם את הרשימה שלהם של מי העמותות היותר אפקטיביות, יכולה להציל 4,000 בעלי חיים, תרומה אחת בודדת. עכשיו תסתכלו, זה גרף שמייצג את התרומות בארצות הברית לארגונים למען בעלי חיים. בצד שמאל אתם רואים את מספר בעלי החיים שנהרגים. הכחול הזה זה farm animals, זה חיות משק. כמעט כל החיות שמנוצלות על ידי האדם ונהרגות הן חיות משק. וקצת, כפי שאתם רואים, ניסויים. אבל בצד ימין אתם רואים איך הכסף מתחלק. כסף לתרומות למען בעלי חיים בארצות הברית. שזה כבר אחוז קטן של תרומות שמגיע למען בעלי חיים, כמובן רוב הכסף בתרומות מגיע לבני אדם, קצת לסביבה. אתם יכולים לראות שמצד שמאל, הירוק הזה זה שלטרס, כלומר זה מקלטים, יותר מחצי מהכסף הולך למקלטים, והרצועה הכחולה הקטנה הזאת שם למטה, זה כמה שהולך לחיות משק למרות שהם הרוב. מעט מאוד כסף הולך לדבר הזה. אז כמה בעלי חיים אנחנו נציל, כל אחד, אני רוצה לשאול עכשיו כל אחד ואחד מכם, כמה בעלי חיים נציל במהלך החיים שלנו? אז אם אנחנו טבעונים, אנחנו נציל אלפים בודדים. אגב, המספרים מאוד משתנים, סופרים דגים ומה שנקרא פירות ים, כלומר סרטנים, שרימפסים וכן הלאה, מאוד משתנים, אבל מדובר כנראה בכמה אלפים בודדים שנציל מערך החיים שלנו. אם נתרום 3,500 שקל בשנה, נוכל להציל, לפי המספרים של Animal Charity Evaluators, מעל 300,000 בעלי חיים במהלך החיים שלנו. ואם נעשה תרומה נבונה יותר, ואם נצליח לתרום בצורה ממש אפקטיבית, ממש טובה, ונקרא ונתעמק, ואולי נגיע גם לפעילויות, ונדע שאנחנו תורמים כסף למשהו שאנחנו באמת מאמינים שהוא יהיה הכי אפקטיבי, לא בכך שאנחנו אוהבים, פשוט שיציל הכי הרבה בעלי חיים, אנחנו יכולים להגיע להרבה יותר מזה. דובר פה במשהו מאוד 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 דרמטי. עכשיו 3,500 שקל, זה סתם דוגמה, כן? זה מספר שרירותי, וזה מספר גדול, זה הרבה כסף. אבל זה לא משהו שלרובנו לפחות יהפוך את החיים, ישנה אותה מקצה לקצה. פתאום כל החיים שלי השתנו. אני לא אגור באותה דירה, לא תהיה לי אותן אפשרויות. סך הכל זה ישאיר אותנו במצב די דומה. ותזכרו גם שכסף עושה כסף. כלומר, אתם עכשיו תורמים 1,000 שקל, 500 שקל, 50 שקל, איזושהי עמותה, היא יכולה להשתמש בכסף הזה לגייס כספים ולגייס הרבה יותר מזה. אז כסף עושה כסף. כל תרומה שלכם, גם אם קטנה, מוכפלת אחר כך הרבה מאוד פעמים, ואתם לא יודעים מה האפקטיביות שלה, אבל בסוף, כלומר, אתם כן יודעים מה האפקטיביות שלה, אתם יודעים שהאפקטיביות שלה היא מאוד מאוד גדולה, רק אתם לא יודעים כמה זה יוכפל. בואו נחשוב רגע על החיים כהצבעה. אנחנו מצביעים בבחירות פעם בכמה שנים, אולי נלך בקרוב להצביע שוב, אבל אנחנו כל הזמן מצביעים עם הכסף שלנו, ולא רק לגבי תעשיית המזון מן החי, לגבי לבוש, או מזון בכלל, לגבי לבוש, תחבורה, דיור, קוסמטיקה, החיים הם הצבעה, הכסף שלנו כל הזמן מצביע לדברים, ואנחנו חיים בעולם סוגמי. ככה, כשאנחנו מצביעים גם על דיור וגם על לבוש, הכסף הזה, בדרך לא דרך, בסוף, הרבה פעמים גם פוגע בבעלי החיים. כי הסוגנות היא בכל מקום.
ההבחנה הזאת, החשיבה הזאת שרק בני האדם משנים, נמצאת בהרבה מאוד תחומים, בואו לא נתאמם. זה לא רק בתעשיית המזון מן החי. אבל אנחנו יכולים גם להצביע קצת אחרת, לקחת את כל הכסף הזה שבאופן בלתי נמנע כמעט בחיים שלנו, מגיע גם לעולם הסוגני הזה, ולהגיד, חלק מסוים ממנו אני מפריש החוצה. מפריש החוצה להילחם בסוגנות, ליצור עולם אחר. והחלק הזה יכול להפוך את כל התנועה שלנו על פיה. תחשבו על אותו מספר שנתתי, שרירותי, $1,000 בשנה, 3,500 שקל. יש מעל 1,000 משתתפים בקונגרס הטבעוני הזה. אם כל אחד היה תורם את הסכום הזה בשנה, היינו מגיעים לתרומות של 3.5 מיליון שקל. לא משנה כרגע אם זה בארץ או בחוץ לארץ, מה שנראה לכם נכון, הסכום הזה, לצורך העניין, אם נשווה אותו, זה בערך כמו התקציב השנתי של התנועה לזכויות בעלי חיים בישראל. אין מספרים מדויקים, אבל מדובר במיליונים בודדים שיש לכל העמותות והארגונים שעוסקים בארץ, בהצלה, ודאי של חיות משק, אני לא מדבר על מקלטים ששם הסכומים קצת יותר גבוהים. אנחנו יכולים להכפיל את הכוח שלנו, אנחנו יכולים להכפיל את ההשפעה שלנו, אנחנו יכולים לעשות דבר ענק, ואת הדבר הזה אנחנו יכולים לעשות גם על ידי אקטיביזם, וגם על ידי מה שלדעתי זה הרבה פעמים האימא של האקטיביזם, וזה תרומה, תרומה כספית. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, תראו, משהו קצת אחר, או לא קצת אחר, קצת אותו דבר בעצם. אני רוצה לטעון שכולנו נמצאים בעשיריון העליון. כולנו מבחינת כלכלית נמצאים בעשיריון העליון. עכשיו איך אני יודע את זה? נכנסתי לאתר שקוראים לו גיבינג, איך קוראים לאתר? Giving what we can, תודה חן, גם על זה שהפנית אותי לאתר הזה וגם על זה שעזבת לי עכשיו. Giving what we can, והכנסתי לצורך העניין מסכורת שהיא מסכורת מינימום בישראל, פחות מזה אפילו, 5,000 שקל בחודש, אתם רואים את המספר, 5,000 שקל זה בערך 60,000 שקל בשנה, מודדים את זה שנתי. וראיתי באיזה אחוזון אני נמצא בעולם. 11, אני בין 11 האנשים העשירים ביותר בעולם, 11%. העשירים ביותר בעולם, אני בעשירון העליון, צריך לא עשיריון, צריך להגיד עשירון, עשירון העליון בעולם במצב הכלכלי שלי. עכשיו נכון שמדינות גם שונות בכוח הקנייה שלהם, אבל פחות או יותר זה מייצג. אם אני מרוויח 5,000 שקל בחודש, אני בן אדם מאוד עשיר. ואם אני אתרום רק 10%, 10% מהמשכורת שלי, זה לא רק, זה הרבה, שזה יותר מ-3,500 שקל בשנה, אם אני אתרום 10%, אני עדיין אהיה בין 12.9 אנשים העשירים בעולם, ועדיין המשכורת שלי תהיה 9 פעמים המשכורת הממוצעת בעולם, פי 9. עד כדי כך, אני אמשיך להיות עשיר גם אחרי שאני אתרום 10% במשכורת שלי. ואני עכשיו רוצה בקצרה לטעון משהו אפילו קצת יותר רדיקלי מזה. רוצה לטעון שכולנו לא בעשירון העליון, כולנו בעצם במיליוניון העליון. באמת. למה? כי כסף זה בסך הכל כלי. מה זה כסף? הוא קונה ביטחון, נכון? הוא קונה אפשרויות, הוא קונה נוחות. אבל לרוב היצורים הסנטיאנטיים בעולם הזה, אין את הדבר הזה. אם אני משווה את עצמי לא רק למין ההומו ספיאנס, המין הנבחר והמיוחד הזה ששולט בעולם, אני משווה את עצמי לכל היצורים בעולם הזה, גם לחיות הבר וגם לחיות המשק, אני במיליוניון העליון, ואין מה לדבר בכלל. ובתוך המיליוניון הזה אני אמצא במקום מאוד מאוד טוב. אז בואו, אפשר להסתכל על התנועה לזכויות בעלי חיים, על כולנו ביחד, כסוג של כוורת, סוג של אנשים שמנסים לעבוד בסינרגיה. ההיסטוריון יובל נוח הררי אמר שהאנושות השלטה על העולם כי היא הצליחה לשתף פעולה בצורה גמישה במספרים מאוד גדולים. אין בעל חיים שמסוגל לשתף פעולה בצורה כל כך גמישה כמו שאנחנו עושים עכשיו, לצורך העניין, שכולכם יושבים ומקשיבים ואני מדבר, ועוד 1,001,000 צורות פעילות שונות ושיתוף פעולה שונה. אין עוד חיה כזאת ובמספרים כאלה גדולים ובצורה כל כך גמישה. ואני חושב שהיתרון שלנו כתנועה לזכויות בעלי חיים והיכולת שלנו באמת לשנות את העולם הזה, זה בכך שאנחנו נחזק את הקשרים בינינו, נחזק את היכולת שלנו לשתף פעולה ונעשה את זה גם בצורה הרבה יותר גמישה. אז יש אנשים שפועלים בתחום הפוליטי והטכנולוגי והכלכלי ולהעלות מודעות ובתחום המשפט ובתחום הפילוסופיה, אבל מה משותף לכולם? מה הדלק שמניע את כולם? כסף זה הדלק שמניע את כולם. אני רוצה לתת לכם איזו הקבלה קטנה, אני הייתי בצבא בתותחנים, הייתי לוחם בתותחנים, והיו לנו, היה לנו כמה פלוגות של תותחים, ויש גם פלוגה של המפקדה, שאלה תומכי לחימה. והמג"ד היה מנסה לעודד את רוחם של תומכי הלחימה, ופעם אחת באחת השיחות ביחד עם הלוחמים, הוא אמר לתומכי הלחימה, תראו, נגיד שעכשיו אנחנו במלחמה, ופלוגה שלמה של תותחים מחוסלת לחלוטין. אז אני בתור מג"ד, בבעיה, בסדר, קצב האש ירד. היה לי קצב אש של 100%, עכשיו יש לי נגיד 70%. אבל נגיד שאת המפלגה מחסלים.
נגיד שאין לי יותר את פלוגת המפלגה, המפקדה, סליחה. זהו, נגמר השיר. אין לי מה לעשות יותר במלחמה הזאת, כי אין מי שיביא דלק, ואין מי שיביא מים ללוחמים, ואין מי שיתמוך בהם בשום צורה, והם לא יכולים לבד, אין להם שום סיכוי. תחשבו על אנשים שתורמים כתומכי הלחימה. בלעדיהם, כל המערכת לא יכולה לפעול. ולכן תרומה, למרות שהיא לא כל כך נחשבת ככה אולי בתרבות שלנו, בהווי שלנו, תרומה היא האימא של האקטיביזם, היא הבסיס לאקטיביזם. היא אקטיביזם חשוב מאוד. הבעיה, או זה לא בדיוק הבעיה, אבל המוקד של תרומה זה שזה לא איזושהי פעילות שיש לה הד חברתי יותר מדי, נכון? כלומר, אנשים לא עומדים ברחוב עם שלטים, לבעלי חיים יש תרומות. לא, הם עומדים שלט, לבעלי חיים יש זכויות. ואי אפשר להעלות כל כך תמונה לפייסבוק אחרי שתרמתי, ואין לזה איזשהו הד, אז כאילו מי שתרם הוא לא כך נמצא במשחק הזה. אני חושב שהאחריות שלנו בתור פעילים ובתור חברה ובתור קהילה טבעונית זה לשנות את זה. זה להבין שאנחנו צריכים לתמוך בתורמים, להבין שכל אחד ואחד מאיתנו, בין אם זה בזמן ובין אם זה בכסף, לא משנה. כל אחד ואחד מאיתנו שהוא אקטיביסט, שהוא פועל, הוא משנה עולמות. אולי הפעולה של תרומת כסף לחלק מאיתנו יכולה להיות הפעולה הכי אפקטיבית שיש. יש מה שנקרא גם earning to give. כלומר, אני עובד בשביל לתרום. אם עכשיו למשל אני יכול לתרום שעתיים ביום, 5 שעות בשבוע למען בעלי חיים, אני יכול לעבוד בזמן הזה, לתרום את הכסף למען בעלי חיים, או אני יכול להתנדב בזמן הזה. שניהם זה אקטיביזם. בדיוק אותו דבר. לפעמים לפעול יותר אפקטיבי, לפעמים לתרום יותר אפקטיבי. תלוי מי אתם, מה אתם עושים וכו'. אבל שניהם זה אקטיביזם לכל דבר בעניין. או שאני עובד ותורם, או שאני מתנדב ישירות. אני רוצה לסיים בתמונה הנחמדה הזאת. כשאתם חושבים על קופת חיסכון, אז לי עולה תמיד התמונה הזו בראש, למרות שאני חייב להודות שאף פעם לא ראיתי מישהו עם קופת חיסכון כזאת. נכון? תמיד זה מין נחמן מאומן כזה. צדקה, רבי מלובביץ' וזה. אבל זו התמונה שעולה בראש, ואולי זה לא צירוף מקרים, זה בא להזכיר לנו איפה הכסף שלנו יעשה את השירות הכי טוב. אני חושב שמי מכם שפועל, שהוא אקטיביסט, בין אם זה בתרומה, ובין אם זה בפעילות, בפועל, בשטח, הוא עושה דבר מדהים, הוא עושה דבר גדול, הוא עושה דבר שמשנה עולמות, ותאמינו לי, זו השקעה שאתם לא תחרטו עליה, השקעה הכי טובה שאתם יכולים לעשות. תודה.